אז מה קורה? אז אני מרגישה נהדר, אני חייבת להגיד לכם שאני מרגישה כל כך טוב וכל כך שמחה עם הערוץ שלי ועם התגובות לאחרונה, ואני מרגישה שאתם כל כך כל כך כל כך נהנים מהתוכן שלי. אני גם מרגישה שאחרי הרבה הרבה זמן אני פשוט נורא נורא שלמה עם הערוץ שלי ועם התוכן שלי ועם הכל, אז ממש ממש כיף לי. פחות כיף לי עם החצ'קון שיש לי כאן, אתם רואים? שלום. בסדר, קורה, לא נורא, לא נורא, אנחנו נקבל אותך באהבה, אנחנו פשוט נסתיר אותך. אוקיי, יש לי מלא דברים שאני רוצה לנסות היום, אז אני חשבתי שאנחנו ננסה ביחד מלא מוצרי איפור. בא לי לעשות משהו נורא אביבי. אני רוצה להשתמש במק בום בום בלום, ההשקה שהייתי בטוקיו, אז המוצרים סוף סוף הגיעו לארץ, אז אני רוצה לעשות משהו עם זה. סמאש בוקסים האלו ששלחו לי, יש מסקרה שכבר יושבת אצלי כמה שבועות שעוד לא יצא לי לנסות, ג'ייד שלחו לי כמה מוצרים. אנחנו נתחיל קודם כל עם הפוטו פיניש פריימר אויל של סמאש בוקס. האמת שאני מאוד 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 אוהבת פריימרים כאלו, זה הרבה יותר שמנוני בתחושה ממה שציפיתי, זה ממש שמן, איזה קטע. זה לא מוצר חדש, אבל לא יצא לי לנסות את זה עדיין, זה הפור רפיינר סטיק. את הפור רפיינר הרגיל אני מאוד מאוד אוהבת, ואת הסטיק אף פעם לא יצא לי לנסות. זה בגדול אמור ממש למלא נקבוביות ולהחליק את האור, אז בואו נשים קצת פה ונראה איך זה עובד עם האויל. לא, זה מדהים, תראו. שמתי, oh my god, זה פשוט מעלים את הנקבוביות, אתם רואים את זה? תוך שנייה, מדהים. וואי, זה מהמם. אוקיי, I like you. בוא נשים קצת פה. אני אוהבת גם את השמן וגם את הסטיק. וואו, הצלחה בינתיים. תנחשו מה שכחתי לעשות, מה שאני תמיד שוכחת לעשות כשאני מתיישבת לצלם סרטון. לא הרתמתי את הספגית שלי. רגע, אני אחזור. חזרנו, ואני לא בפוקוס. הרבה שואלים אותי איך אני מנקה את ה-complexion perfection שהוא יהיה כל כך לבן. אני אישית משתמשת באסטוניש המוצק, הוא ממש טוב, אבל אתם יכולים לראות שגם אצלי זה לא תמיד מושלם, ויש לי כאן כתם צהוב וזה לא יוצא, אבל לא נורא. יש לי כאן מספר גוונים של המייקאפ. אני קודם כל אלך לאחי בעיר ששלחו לי, כי זה בדרך כלל המצב. Studio Skin 15 Hour Wear Hydrating Foundation Oil Free. Medium to full buildable coverage. Oil free. Sweat humidity and exercise resistant. Color true and transfer resistant. Demi matte finish. זה בדיוק מסוג המייקאפים שאני אוהבת, שהם עמידים, שהם ללא שומן, שהם מצטלמים יפה. אז הגוון הוא 1.15. ובואו נראה, יש לי בעיה, הרבה פעמים המייקאפים של סמאשבוקס הם כהים לי בדי. או שאולי לא מביאים את כל הגוונים לארץ, אני לא יודעת בדיוק מה הקטע. אז כאילו שוב, אני לא יודעת אם זה פשוט, כאילו זה הגוון הכי בהיר ששלחו לי, או שזה הגוון הכי בהיר. בואו נבדוק את זה. מזל שיש לי פה מחשב, אני יכולה לבדוק את הכל נורא נורא מהר. זה מייקאפ עמיד ל-24 שעות. ענק! תקשיבו, אני עכשיו באתר אפריל, אוקיי? כתוב עליו 40 גוונים עמיד ל-24 שעות, ועליו באנגלית כתוב 15 hours, כאילו 15 שעות. יש כאן טעות כשתרגמו את זה לעברית. המחיר שלו הוא 175 שקלים, ובאמת יש כאן מלא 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 גוונים. בקיצור, יש הרבה יותר בהיר מזה, אני פשוט לא קיבלתי את הגוון שלי. לא נורא, we're gonna make it happen anyways. בסדר, זה בסדר, אבל זה פשוט לא הגוון שאני הייתי בוחרת לעצמי. זה ממש מוזר, זה כיסוי קל. כאילו כל המסר שכתבו פה עליו לא בדיוק מדויק. בואו נראה, המייקאפ של ג'ייד ששלחו לי, Longevity Second Skin Foundation, שלחו לי 116 Pure Beige. Long Wear, Water Infused, אז אותו דבר, עמיד על בסיס מים, לא, ללא שמן. Full Coverage with Natural Multidimensional Matte Finish. Comfortable, Breathable and Weightless. בגדול, הם כאילו אמורים להיות אותו דבר. זה ממש כאה לי. אבל אני הולכת לשים עוד קצת מזה מעל, אני מערבבת היום, למה לא? כי אני רוצה לראות אם זה מגיע לכיסוי. אוקיי, הכיסוי של הג'ייד יותר גבוה. זה לא הגוון שלי. בכלל לא הגוון שלי. מעניין שהם עובדים על הפריימר של השמן עכשיו שאני חושבת על זה. כי כאילו יש לי בסיס של שמן ושמתי מייקאפים שיש להם מים, אז...
אולי בגלל זה אני לא מצליחה לבנות את הכיסוי עם הסמאשבוקס. אולי הם לא עובדים טוב ביחד. אולי זה טעות שהם שלחו לי את זה ביחד. כאילו, טעות חמורה. אולי בגלל זה, כי זה שמן. אתם לא אמורים לעבוד טוב ביחד. אז אולי זה זה. Who knows? אוקיי, בוא נמשיך הלאה, כי אני כבר יותר מדי זמן חופרת על שטויות. איפה הקונסילר? שני שתמש. Where are you? Shape tape. התחלתי לאחרונה ממש לאהוב את השייפ טייפ. כאילו משהו השתנה אצלי, כי בהתחלה אמרתי שהוא כאילו כבד מדי. לא יודעת, משהו לאחרונה התחלתי לאהוב אותו. אז דברים משתנים, וזה בסדר. תראו משהו עזוי. כאילו ממש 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 נתפס ונתבל. בק למה שמתחת, וקשה לי יותר לטשטש את השייפ טייפ מבדרך כלל, וזה מרגיש דביק. זה לא מטשטש יפה. You know what I mean? כאילו ממש רואים את... אתם רואים את זה? שוב, זה מה שקורה כשאני מנסה מוצרים איתכם. זה בדיוק ההבדל בין מדריך איפור לבין אשלי מנסה מוצרים. כי כשאשלי מנסה מוצרים, אנחנו לא יכולים להתחייב על מה שהולך לצאת. למה זה כל כך דביק? איך, משהו פה מגעיל, מה זה? ג'ייד שלחו יחד עם ה-Second Skin Foundation את ה-Second Skin Pressed Powder 12-Hour Compact. אני לוקחת huge brush ושים טיפה, ממש טיפונת פודרה, כי הפנים שלי באמת מאוד מתים. זה טוב. I like this. ממש יפה. נותן פיניש מאוד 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 יפה. אני מרוצה מזה מאוד. אנחנו סוף סוף נתקדם למשהו מעניין באיפור הזה. בואו נביא את ה... Where are you? וואי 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 וואי, כמה זמן זה יושב אצלי ואני מתה לעשות עם זה משהו. למה אתה מתפקס מאחורה? מה נזכר? אני פה. שלום. יש איזה ריח נורא לשקית. יש פיקס פלאס, מאוד יפה. יש סטרוב קרים פינק לייט בקולקציה. היילייט, איישאדו, היילייט, ומלא מלא מלא אודמים. אני חולה על זה שכתוב לי הכל ביפני. אין לי מדבקה על המוצר שלי שכתוב ברישיון משרד הבריאות, אלא יש לי... אוקיי, אז תקשיבו, האריזות, זה הכי... זה נורא יפה, אני מתרגשת. היי, התקרבנו. אז אני אתחיל קודם כל עם הגוון הזה. הרבה יותר פיגמנטי ממה שציפיתי. הולי מולי, יש לי קצת פולאוט. Yeah, I just did that. אני לא מבינה שעשיתי את זה עכשיו. תשמעו, אין מה לעשות, הצלליות של מק הם עדיין הצלליות של מק. הייתם רוצים לראות סרטון על בייסיקס כזה, על איך מטשטשים צלליות וכאלה? מרגיש לי שכאילו הרבה זמן לא עשיתי משהו מאוד מלמד. לא, האמת שזה לא נכון, עשיתי לא מזמן משהו מלמד. אני לא זוכרת מה, מה לימדתי אתכם? היה משהו, אני לא זוכרת מה. ניקח מהכאה יותר, כן, ניקח מהכי כאה. אני שמה את זה ממש כאן על הזווית החיצונית של העין. מה לימדתי אתכם? בואנה, אני לא זוכרת כלום. איזה זיכרון נהיה לי. זה באמת נכון מה שאומרים, שכאילו עם כל ילד הזיכרון כאילו נדפק. זה פשוט מדהים, זה פשוט נכון. לפעמים אני מדברת עם אנשים והם כזה, יו, איזה סרטון מהמם עלה אתמול, ואני כזה... איזה סרטון עלה אתמול, אני לא זוכרת. יו, אתם יודעים מה קרה השבוע? השבוע מישהי רשמה לי, איזה כיף, סוף סוף יוטיוב שלח לי התראה שאלת סרטון. ואני כזה, וואו, איזה כיף, סוף סוף יוטיוב אוהב אותי עוד פעם, כי יוטיוב לא אוהב אותי לאחרונה. גם אנשים שרשומים, ואפילו את הפעמון, עדיין יוטיוב לא שולח את ההתראה. אז אני לא מבינה למה עשו פעמון. למה יש את הפעמון הזה? אם אנשים מפעילים את הפעמון ועדיין לא מקבלים התראה. אז בינתיים כאילו הבסיס מאוד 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 יפה. רגע, יש לי נזלת. בא לי אבל שכאילו פה יהיה ממש כזה בהיר. אז אני הולכת לקחת טיפונת קונסילר שלי עם המברשת The Glitter Please. אני טיפונת מנקה כאן את האף-אף. Slim Shader, מברשת להנחת צללית. והגוון המהמם הזה, ממש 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 חשוב לעשות את הפעולה הזאת עם צלליות כאלה, כי מרוב שהן פיגמנטיות, לא דוחסים אותן מאוד, מאוד הרבה, לא,
לא דוחסים אותה מאוד הרבה. זה הסיגמה אקזקט בלנד, היא 32, היא ממש קטנה. האמת שאני רוצה לעבוד על מברשת שהיא קטנה יותר לדיוקים, כי אין משהו כזה בליין שלי, וחבל. אנחנו ניקח את ה... איזה גוון? איזה גוון? כמה בהיר? נלך פה. נלך פה. ואנחנו נשים את זה כאן. יאללה, אז אותו דבר בצד השני. אוקיי, אז בעיניי זה ממש ממש יפה, אבל לפני שאני ממשיכה, אני כן בא לי כזה לסדר את הגבות ואת מה שקורה כאילו כאן. אני משתמשת ב-brow bar to go. אז סיימנו את הגבות, ובואו נראה את ההיילייט. אומייגאד, איזה יופי. רציתי לשים איזה היילייט מתחת לגבה, אבל זה בהחלט ורוד וקרמי מדי. בואו נראה מה זה השני. יואו, זה פשוט זהב, נורא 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 יפה, אבל פחות יתאים לאזור הזה. אומייגאד, הם כל כך יפים. זה? אימאלה! תראו זה מהמם זה. תראו זה יפים הם, אומייגאד. זה בטוח כאילו הולך להיות סולד אאוט ביום שזה מגיע לחנויות. אז מה שאני הולך לעשות, זה אני הולך לקחת את הגוון הזה, ונעשה היילייטים מתחת לגבה וכאלה. אז קודם כל נשים כאן בזווית הפנימית. המברשת שאני משתמשת עכשיו זה The Sharpened Pencil, ומברשת שממש ממש ממש טובה לדברים הקטנים ונקודתיים האלו, כי אם משתמשים במברשת יותר גדולה לפעמים, זה פשוט מבליט את כל זה, ואז העין נראית נפולה יותר. אז אתם רוצים לוודא שאת ההיילייט אתם משאירים ממש ממש גבוה. בא לי לקחת כזה קצת את הגוון הזה, ונראה מה זה עושה מתחת לעיניים. אני חוזרת לפנסל בראש, ואני לוקחת קצת מהגוון האמצעי הזה כאן, ואנחנו נשים גם מזה, כדי ממש להקעות את האזור החיצוני כאן, ונוסיף את המאסקרה. או שנעשה אייליינר. הרבה זמן לא עשיתי אייליינר, בוא נוסיף אייליינר, נכון? זה האייליינר של סמאשבוקס, Always On Liquid Eyeliner, הוא ממש ממש טוב. אני משתמשת בו, כאילו זה בכיתה היומיומי שלי, הוא ממש ממש טוב. אז יש לנו מסקרה 24 שעות waterproof wear. מסקרה חדשה יחסית של MAC, כמו שאמרתי, זה כבר... כזה חודשיים נראה לי לפחות, אבל אני עוד לא ניסיתי, וזו מסקרה שייצרו אותה במיוחד לריסים שפונות למטה. קוראים לו מסקרה Up for Everything Lash, ובואו נראה, אוקיי, איזה קטע, זה כאילו נראה הכי סטנדרטי והכי לא מרשים, זה אמור ממש לעגל ולנפח ריסים שהם מאוד ישרים ופונים כלפי מטה, שהאמת שזה בדיוק מה שיש לריסים שלי. וואו, אוקיי, זה עובד, זה עובד, זה מרים אותם. וואו, זה עובד, אומייגאד. תראו את ההבדל בין הצדדים, רואים את ההבדל? נראה לי שרואים את ההבדל, אם זה ממש מרים אותם. כן, אבל אני חייבת להגיד לכם שיש לי כאן נצנצים שנפלו לי על הפנים. אתם רואים את זה? הסרטון הזה כבר נהיה ממש ארוך, כמה מפתיע, אשלי עושה סרטון ארוך? לא, never. אשלי חופרת? מה פתאום? הסרטונים שלה הכי קצרים ביוטיוב. זה הסיבה שיוטיוב מקדם אותה, כי הסרטונים שלה כל כך... קצרים ולא חופרים, אז בואו נעשה את הברונזר מהר. תקשיבו, אני מתה לנסות את זה, אני מתה לנסות את זה. לזה קוראים פלוריאל, או ריאל, פלוריאל, פלוריאל. אוי, זה מהמם. עכשיו השאלה, לשים את זה כסומק? אוקיי, היילייט, אני רוצה לשים את זה כסומק. בואו נתחיל קודם כל עם מברשת כזו קטנה ונראה כמה זה נותן. אוו, וואו, that's pigmenty, כן, מזה פחדתי, אז אני שמה קצת, כי זה ממש פיגמנטי, אוקיי, זה סומק, זה לא היילייט, זה סומק. אז בואו נעבור לדואו דאז איט, והרבה שואלים אותי למה המברשת הזו, הדו-סיבית הזו, היא נהדרת לדברים כאלה שהם סופר פיגמנטים, ואתם רוצים ככה לעדן את זה או לטשטש, אפשר להניח עם זה קרמים, מייקאפים כליליים, ביבי קרימים, אבל אני ממש אוהבת את זה לשימרים ולסמקים כאלו. תראו איך זה מטשטש את זה יפה. ואני אגיד לכם משהו שאני חושבת שלא תאמינו, כי אותי זה מאוד מפתיע. זו מברשת הבסט סלר של AWB מייקאפ. חושבת שזו מברשת שהרבה מאפרים קונים, הרבה מאפרים סיפרו לי שהם מתות על המברשת הזו, ואני חושבת שיש להם את זה הרבה בקיט המקצועי שלהם, ואז מלא לקוחות שלהם כאילו רואות את זה, ואז נראה לי הם קונות את זה. אני לא יודעת מה הקטע, אבל... אם יש לכם את המברשת הזו, תגידו לי למטה בתגובות. טוב, אז אני חושבת שכל הקטע בקולקציה הזו זה בעיקר
מוצרי שפתיים. האריזות כל כך יפות, גם הקופסאות החיצוניות וגם הליפסטיקים עצמם. איך נבחר? איזה גוון? או יש פה משהו קצת יותר נודי שזה מהמם, אבל לא בא לי נודי היום, זה הכל ביפנית, זה גם יכול להיות נורא יפה, זה too much, זה גם מהמם, אבל לא בא לי על זה היום. יש כאן גם גלוסים, כאילו זה גוון טבעי דווקא. אני ממש אוהבת את הקולקציה, אני חייבת להגיד לכם, אני מתה עליה. אוקיי, יש כאן גוון בהיר, אז הולכים עם הגוון הזה שהוא יפה. אז בעצם עם המברשת אני יכולה לדלג על עיפרון כדי ממש לחדד ולהגדיל טיפה את השפתיים שלי, וגם עוד יתרון בלהשתמש במברשת שמניחים ליפסטיק זה שהוא הופך אותו להרבה יותר עמיד, כי בעצם שמים שכבות דקות דקות דקות, בונים את הכיסוי של השפתון ובעצם מרימים רק את הפיגמנט, וזה משאיר הרבה מהלחויות עדיין באודם עצמו, אז ככה שמגיעים לתוצאה הרבה יותר עמידה ומדויקת. ובסוף בסוף אני לוקחת טיפה מהאודם עצמו ומחליקה את זה מעל השפתיים כדי לקבל את עוצמת הצבע שאני רוצה. יו, אני חולה על הצבע הזה. אני אקח טיפונת גלוס ונשים גם את זה מעל במרכז השפתיים, ככה גם ניתן תחושה של שפתיים קצת יותר גדולות ומלאות. וואי, זה כזה יפה, אני חולה על זה. זה לא הכי אני ever, כאילו, זה לא כזה הכי, זה לא, כל מה שקורה כאן זה נורא נורא אשלי מפעם, עם התוספות כאילו, והצבעים, ואני פשוט מרגישה שזה האיפור הכי אני שעשיתי בהרבה הרבה זמן. אז השאוט-אוט היום הולך למיקה 27, רגע, יש לי עוד דבר על השיניים. אז השאוט-אוט היום הולך למיקה 2701, שרשמה לי תגובה על הסרטון שערכתי את פרנצ'סקה טולוט בערוץ המאפרת של ביונסה ושל מדונה ושל אליזבת טיילור וכל מיני כאלה שאיפרה אותי. מאוד שמחתי לראות את התגובה שלך. מיקה מאוד מעריכה את הגיוון שיש בערוץ שלי בזמן האחרון, אז תודה רבה על המילים היפות, זה הכי כיף בעולם לקבל את הפידבק שלכם. ומיקה גם אמרה לי שמאוד אוהבת את זה שהתחלתי לעלות סרטונים גם באנגלית, אז תודה רבה. אני רק רוצה להגיד להרבה מכם אולי לא יודעות, אני הסתבכתי מלא עם לעשות את התרגום ואת הכתוביות וכל זה, וראיתי שהרבה צופות לא אהבו את התרגום ששמתי על הסרטון. זה, הכתוביות הם אמרו בלבל אותם, והם עדיפו פשוט לשמוע אותי מדברת אנגלית, כי יש הרבה בנות שיכולות לגמרי להקשיב לסרטון באנגלית ולהבין את הכל. אז מה שמצאתי, מצאתי פתרון. למעשה אני לא הולכת לעשות כתוביות משלי על הסרטונים, אלא אני אתן ליוטיוב את האפשרות האוטומטית להקשיב למה שאני אומרת, כי יוטיוב מבין אנגלית, הוא יודע להקשיב למה שאני אומרת, והוא עושה בעצם את הכתוביות לבד לאנגלית. ואז אתם יכולים בסטינגס פשוט ללחוץ למטה ולשנות את זה ל-auto translate קוראים לזה, ואז אתם תרגום בעצם אוטומטי, ואתם בוחרים שם את השפה העברית או כל שפה אחרת שבא לכם לראות את הכתוביות. אולי אפשר כמובן בערבית, ברוסית. עלי אבל חשוב להגיד את זה, כי לא כולם הבינו את זה על הסרטון שעשיתי בעצם עם פרנצ'סקה, שאפשר פשוט ללכת למטה, להפעיל את הכתוביות ולתרגם אותם לשפה שנוחה לכם, אז לא צריך לדלג על הסרטונים שלי באנגלית. כמו שראיתם, יש כל מיני מוצרים שלא יצא לי לנסות בסרטון או לא יצא לי להשתמש בהם, אז חבל שזה יישאר אצלי אם אני יכולה ככה גם לפנק את אחת מהצופות שלי. אז פשוט תשאירו לי תגובה למטה, תהיו רשומות לערוץ, תשאירו לי תגובה למטה, תגידו לי, מה תגידו לי? תשתפו אותי, אולי תשתפו אותי עם התוכניות שלכם לחופשת פסח, כן, פסח מגיע, ונראה לי, אני הכי באווירת פסח עכשיו, אז תשאירו לי בתגובה, מה התוכניות שלכם לפסח, לא לשכוח מייל או מספר טלפון או כל דרך שאני אוכל בעצם ליצור קשר עם הזוכה, ואני אפנק אחת מכם עם חלק מהמוצרים שיש לי כאן. אז שיהיה לכולם המשך יום נפלא, ואנחנו כמובן ניפגש בסרטון הבא. Love you guys! ביי! משהו! זה נורא יפה. באמת, זה פשוט יפה. יפה יפה, אין לי מה לומר.